אתה חונק אותי! למה אתה חונק אותי? מה הסיבה שאתה? מה הסיבה שאתה? מה הסיבה? תן להם להתלבש, למה באגרסיביות? מה הסיבה שאתה מתנהג בצורה כזאת? נכון, אין שום סיבה, מה מה הסיבה קרה? שאתה מתנהג? תסביר את עצמך למה אתה חונק אותי. אתה חונק אותי! אתה חונק אותי! אתה לא מבין? אתה לא מבין? אני רוצה להתלבש! מה הוא מחבל? למה אתה חונק אותי? מה אתה עושה? מה אתה עושה? למה עם הידיים? מה ההתעקשות? תן לבן אדם להתלבש, מה קרה? אני הגעתי לפה לפני שנייה, אתה הגעת בדיוק אחרי שנייה שעצרתי פה, מצאת פה משהו על הרצפה ליד האוטו שלי ואתה מאשים אותי? חליף עכשיו בכוח. די! סליחה רגע, אל תיגע לי אותו! אל תיגע לי אותו! אל תיגע לי אותו! תיכנס פנימה. למה בכוח אבל? למה בכוח? תן לבן אדם להתלבש, ייכנס. למה? הוא אמר שהוא ייכנס, תן לו להתלבש. לא, ומה אתה מדבר אני איתו? לא קרבתי על מעצר. אתה מעקם לו את היד, עזוב אותו. תשמע. תיכנס פנימה. מה, אתה מדבר איתי? דבר איתו, תראה מה הוא עושה לו. מה אתה מדבר איתי? דבר הוא איתו. ניסה במעצר. הוא ניסה במעצר. נקודה. מה זה מה? אתה צריך להתלבש, מה הוא מחבל? מה קרה? הוא יכול להיכנס בכוח. אם הוא לא ייכנס לבד, אבל אתה לא מבין, אני לא סורב להיכנס, אני שוב פעם אומר, אני רוצה הוא לא להתלבש. מסרב, הוא רוצה להתלבש. אבל אני רוצה תן לבן להתלבש. אדם להתלבש, מה יש? הוא יביא אותך. על מה תכניס אותי? אני אביא לך משם. איך תכניס את הבגדים? איפה כתוב? איפה כתוב שהדברים שלי פה? שב אני אביא לך, שב אני אביא לך את הדברים. שב אני אביא לך. איפה המפתחות שלי? רגע, שסתם, מה אתה דוחף אותו? מה הוא ילד? אני תן לבן נכנס! אדם, שב, שום. למה אתה? איך אתה רוצה שאני אצא בשביל? אני לא רוצה תגידו, כוח! מה אתה רוצה? אני לא רוצה כוח! שום כוח! ואל תצעק עליי, הבנת? אמא, כנס. מה זה, בכוח? מה? שנייה, סליחה, אני רוצה להיכנס, למה אתה לא מצחיק מתנגד אותי? אבל, הוא לא אני לא מתנגד, מתנגד עזוב אבל. אותו. אז כנס. אני לא התנגדתי אתה רק בשום דבר. מעצמך? מה, אתה בטירוס וצילמת את עכשיו? הכל? אתה צילמת את בטירונות? הכל? יופי. בטח, הכל מצוין, אני גם איך שהרביץ לה. היא 100% נכה, אמרה לך, שהיא 100% נכה. כבר, נו. כנס לשבת כבר.